הסכימו במשרד הבריאות וראש הממשלה ללכת עם מכוני, עם המספרות, אבל לא עם מכוני היופי. אז שוב השרים היו צריכים ללחוץ על העניין הזה של מכוני היופי. מדוע איקאה כן, שזה מקום מקורה, וקניונים לא? למה? כי לאיקאה על הבעלים יש קשרים? השחיתות גם בתקופת הקורונה ממשיכה. בושה וחרפה. הגיע הזמן שמבקר המדינה יעזוב את החל"ת ויחזור לבדוק את החלטות הגורמים הסטטוטוריים שנתנו לאיקאה לפתוח לקהל הרחב. בושה וחרפה.